שלום לכולם, אני רן חום אגרונום. אני נועה ולך ממשתלת ולך, והיום אנחנו רוצים לדבר על הכפיר ליים, שזאת בשורה ענקית לכל חובבי הבישול והגינון, כי הכפיר ליים עד ממש לפני רגע לא היה חוקי בארץ, ממש בצורה כזאת שפעם היו באים ומשמידים תשתילים ופחדו ממחלה נוראית שבעצם קיימת בתאילנד, ולכן השמידו אותם. ואז בא הבחור הזה כאן, רן, שהוא אגרונום, וספר לנו, רן. אז אני לפני 5 שנים נחשפתי לכפיר ליים בתאילנד, ורציתי להביא אותו לארץ, והבנתי שאסור, וממש שרופים אותו בכל מקום שמוצאים אותו, גם המון משתלות, היה להם טאקל איתו, שמצאו ושרפו אותו. התחלתי לשאול, עשיתי איזה סמינר בשנה שנייה לתואר שלי, וגיליתי שהוא לא חוקי כי הוא נושא את החיידק הזה, ליבריבקטר, מחלת הגרינינג בעדרים. מפה לשם עברנו תהליך מאוד ארוך עם משרד החקלאות שהצלחנו להכניס אותו באופן חוקי, והנה אנחנו פה במשתלת ולך עם נועה שמומחית לעצי פרי אקזוטיים בישראל, כחלק מלשווק אותו באופן חוקי. אם יש לכם שיח כזה ישן, אתם מוזמנים לפנות למשרד החקלאות, הם יחליפו לכם אותו במקום לשיח חדש שב-100% נקי מהחיידק הזה המסוכן. שתבינו, אם החיידק הזה מתפשט בארץ, יש סיכוי שלא יהיה לנו עדרים בכלל בישראל. גם בבית שלכם, העץ לימון פשוט יכול למות מהחיידק הזה. וזהו. וואו, יש לו ריח. אגב, חבר'ה, יש לעלים שלו, משתמשים בעלים בתוך כל מיני תבשילים תאילנדים. יש לו ריח שהוא מזכיר קצת את המשחת כלים שפעם היו משתמשים בה באמה, אבל משודרג ביותר. הוא נותן איזה טוויסט מיוחד לכל תבשיל, ופשוט זורקים אותו לסיר. אפשר לעשות ממנו דברים נפלאים, ועוד כמה חודשים כל אחד יוכל לגדל כפיר ליים אצלו בבית. תודה לרן. תודה רבה לכולם, שיהיה אחלה כפיר ליים, יאללה ביי.